סורי, חלק 2, כי ממש זה נעצר לי, אני ממש מצטערת על זה. אז יא. טוב, בסדר. אני הולכת להגיד לילדים הקטנים שגם להם יש גן מחר, לא בית ספר, כאילו. וואי. ראית זה מעצבן אותי. טוב. מתוקים. אוי, אמא לאמא. רגע, אמא, אני לא פשוט לא רואה בלי המשקפיים. שימי. רון. מה, וואי, בחייאת. מחר אתם הולכים לגן ביום הראשון שלהם. אוי. בסדר, גם ככה התיקים שלנו מוכנים. אז יופי, אז אתם ישנים היום בשעה 10 בלילה. כאילו, מה, לא 10, בעצם 9, תשנו ב9, כאילו, כי אתם עדיין ילדים. וואי, איזה מעצבן. בסדר, מה שתגידי. רגע, אתם רואים את זה מטושטר? שנייה, אוקיי. חכו, זה היה חלק 2. זה סוג של חלק 2, פשוט זה עצר לי, אוקיי? אני אעלה את שני החלקים האלה, כי לא היה לי כוח פשוט להתחיל מחדש, אוקיי? אוקיי, זהו מה שרציתי להגיד לכם. אולי תלכו להכיר את השכנים החדשים, הם ממש נחמדים. הם ממש נחמדים, וגם ראיתי שיש ילדה בגיל 1. נזכרתי איך קוראים לו. לא קוראים לו רון. רגע, כן קוראים לו רון? כן קוראים לו רון, פשוט התבלבלתי בסביבה השנייה. לא משנה, אז לא. בקיצור, אולי תלכו ממש כאילו עכשיו לבקר אותם, אני מרשה לכם. אני בכל בקטע. ברור, כי אתה בן, אני באמא. טוב, בסדר, נרד לקומה 1. הראשון. ותקשיבו, סליחה על כל החפירות, אני מבטיחה, אני לא אעשה יותר חפירות. אוקיי. אוקיי, שם. תחשבו שהשכנה גם באה לבקר, כי הם רצו לבקר אותה, אבל היא באה. גם בדיוק עכשיו הצבתי אותה. הצבתי את הקטנה הזאת, אבל ההורים, אני אקח אותם כאילו ברגיל, מהאנשים האלה. אני אקח אותם ברגיל, כי הם נראה לי אצטרך אותם למשהו. וזה יהיה סדרה עם 2 שמות. כאילו זה חלקים. תראו עוד מעט. אופס, טעות. אוקיי. מעניין מי צלצל היום. אני אפתח את הפתק. יכול להיות שזה לא אנשים. אמא שלי שלחה אותי בשביל להכיר אתכם. ושמעתי שיש לכם ילדה בגילי. כן, זה אני. יופי, מתוקות. אל תתייחסו למה שהיא עושה, אוקיי? יופי מתוקות, פשוט תשחקו ביחד, ואתם יכולות לעלות לקומה. אני אגיד לרון,
שיפנה. רגע, או שלום. אני אגיד לרון שיפנה. רגע, לא קוראים. לא, עזבו. לאבא קוראים רון. סליחה, בלבלתי את הכל. לאבא קוראים רון. אוקיי, סליחה, ממש. לאבא קוראים רון, לילד קוראים נועם. עכשיו נזכרתי. אני אגיד לנועם שיפנה לכם. יאללה, בוא נעלה. רגע, אם חכי, תפתחי את המעלית. טוב, בואו. קודם נעלה לקומה שלך. אחרי זה נרד לקומה שלי. כי אני כבר צריך להגיד לנו. אוקיי. נועם. מה אמא? נראה לי כזאת. אוקיי. אתה יכול לפנות לבנות ששחקו כאן? למה? ששחקו בכיף שלהם, אני פשוט אהיה כאן ולא יפריעו לי. אוקיי, יופי. ביי מוש. ביי מתוקה שלי. יאללה, רוצה נשחק בשקלים וריקודים? את מכירה את המשחק הזה? כן, אני מכירה אותו. אוקיי, אז איזה אחד את רוצה? יש לי כזה גם בחדר שלי, אבל האחד שאני ממש אוהבת זה שלא. נראה לי. אני פשוט אין לי כמעט את אותם דיסקים, אבל אני חושבת שזה שלו. בואו נבדוק. כן, זה השירים, זה גם עליי. I gonna stay coming to the sky. I gonna say I'm telling you better shine. שיט. רוצה אולי לראות פרשית? מה? גם את אוהבת? בנות, אפשר אולי גם להצטרף אליכם בשביל לראות? כן, בשמחה נועם. אם אתם רוצים לדריך איך אני אשים קופה ראשית, אז תרשמו לי בתגובות. האמת שאני יכולה, הם יראו קופה ראשית, ואז הם יעשו כזה של באמת. אחרי זה אתם תראו, אני פשוט כבר אשים. הנה. קוסקיה? כן. אני יכול לגזול דקה מזמנך? אחרי זה נראה שאת כל מרוכזת בעבודה, זה נושא בלבוש. כן, בלבוש. שזה מדיל שינה, בטח גם מדיל, וגם בלבוש. רמזי, אתה גם יכול להישאר ולדבר, תדע רמזי, אני אמרתי שאני אפשר, כן. רק רציתי לתת לך את זה. כמה פעמים אני צריכה להגיד לך, רמזי, אתה לא צריך לשלם לנו על הזמן שאתה נמצא בשירותים. שכחתי להשאיר את זה. לא, זה התשר שקיבלתי מגברת ג'וז'י על המשלוח. 200 שקל טיפ, מה עשית לה? פוט מסאז'? לא הפעם. סורי בטעות, עשיתי את זה שאני אשמור את זה. בסדר, אוקיי רמזי, למה אתה נותן לי את זה? מה זאת אומרת למה? כדי שתחלקי את זה עם העובדים שתרמו למשלוח כמובן, לקצבים המכוננים, שארזו את הקרעיים, ולירקנים עצומה נעמי, שככה היא לקחה השסק. הנני נשבע מתחלק והנצק. לשמור אמונים לרשת המרכבים. מתוקות שלי, הגיע הזמן לכבות את הטלוויזיה. אוי. את כל כולי למען לקחותי. אוקיי. מתוקות שלי. וואי, רגע, לכבו. אוקיי, מה? הגיע הזמן לכבות את הטלוויזיה. וההורים הלכתי להגיד מה השם שלה. השם שלה זה וואי. אימי. השם שלה זה אימי. אימי, ההורים שלך אמרו לך גם לחזור. מתוקים שלי, אתם יכולים לראות עוד טיפה, אבל לא יותר מדי. אוי, אופס. אני אחזיר אותך הבית.
נועם רוצה לראות אותי? כן. זו הכוח יקר. בסדר, רמזי, תודה רבה, אני אחלק את זה לשאר העובדים. תודה בסגן, תחזרי לך לעבודת הקודש כמובן. למה את עובדת ככה? זה לא בריא לעיניים. רגע, סליחה, אתם צריכים לחוות בעצם, הזכרתי שאתם לא יכולים להישאר. דקה. רגע, אם אין דקה זה חלק האהוב עליי. המשרד שלי כנראה. חבל לא הייתה בסופר. מה? חבל לא הייתה היום דקה בסופר. אני אגיד לפני שאני אשכח, זה על הזמן שהייתי החודש בשירותים. לא, רמזי, אתה לא משאיר את זה פה. איך יוצאים מזה? שיודע איך יוצאים? טוב, בסדר, תחברו עכשיו. איך שמתחיל הקיץ, פוף, ג'וקים, תחברו אותם בכל מקום. איך שנגמר הקיץ, פוף, נעלמים הג'וקים. מי בא במקום? מי? חלזונות. וזה מעצבן. לא ולא ולא. טוב, חבל, אמא אמרה לנו היום גם לא להתקלח. כאילו, כי אם נתקלח זה ייקח לנו יותר זמן. כאילו, התכוונתי שאתה תתקלח ראשון. מה נשמע? ואז ייקח לי יותר זמן. כי הבנתי את זה כבר. בסדר, את צריכה לישון, גם אני צריך לישון, כמו סיימה אמרה. בסדר. אני רק אחליף לפיג'מה. תחשבו, זה הפיג'מה שלה, אוקיי? ויש לה מתחת בגדים. תחשבו, אוקיי?